שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בערכות עיצוב בעלות תפריטים ומשבצת אשר מאפשרת לנו גם תפריט של יחידות ההוראה הנמצאות בקורס במרחב הלימוד. אנחנו נמצאים כרגע בערכת עיצוב מסוימת אשר מאפשרת תפריט, לא כל ערכת עיצוב מאפשרת. לערכת העיצוב הזו קוראים ארד ורארק. כן, ניתן לראות את השם כאשר מקליקים על הגדרות. נגלול את הקורס, זה השם, ארד ורארק. קיימות מספר ערכות. כדי לגלות אילו ערכות זמינות, יש להיכנס לקורס, קורס פיתוח פדגוגי של סביבות מודל. קורס נמצא עם קישור בעמוד הראשי של מערכת התקשוב, קהילת התקשוב החינוכית. אפשר גם פשוט לחפש את השם. הקורס פתוח לצפייה ציבורית. ניתן לחפש את השם גם במנוע חיפוש גוגל ולהגיע אליו באופן ישיר. בתחתית הקורס מצוי אלבום תמונות אשר מציגות ערכות עיצוב הכוללות תפריט. קליק, כן, אלה השמות של ערכות עיצוב. קליק על ערכת עיצוב מסוימת, תציג אותה, אפשר לדפדף בין הערכות. אני חוזר למרחב הלימוד כדי להדגים כיצד ניתן לשנות את הערכים, את הכישורים, את השמות בתפריט ובתתי תפריטים. לשם כך יש להיכנס למחסן הקבצים של הקורס ו לפתוח קובץ לעריכה בשם menu.txt. אם הקובץ אינו נמצא, אנא פנו למנהל המערכת. הקובץ זמין למנהל המערכת בערכת העיצוב עצמה. ניתן להעתיק אותו מערכת העיצוב עצמה לכל קורס אשר בחר להשתמש בערכת העיצוב. כאשר הקובץ נמצא בערכת העיצוב, כל קורס, כל מרחב לימוד יכול לבצע עריכה של התפריט. שימו לב, התפריט מופיע בשפת HTML. אני בוחר Switch Text Direction, שינוי של העימוד, כדי שיהיה אפשר לעצב את התפריט בצורה יותר קלה. אני בוחר איזשהו נושא, למשל נושא ראשון, והופך אותו לקישור למשימה מדעית וקופץ למרחב הלימוד ובוחר לי במשימה מסוימת. כפתור ימני, העתק מיקום קישור, copy link location, חוזר לעריכה ובמקום הקישור הריק מדביק paste קישור לפעילות עצמה. שמירת שינויים, חוזר לקורס עצמו, וכעת ניתן לראות שתחת התפריט רשת חברתית קיים קישור חדש למשימה מדעית. הקישור הזה הוא למעשה קישור זהה לקישור הזה, משימה. אני חוזר לתפריט, קליק, והגענו למשימה. חזרתי בחזרה לעמוד הראשי של הדף. של המרחב לימוד. אפשרות נוספת ומעניינת לא פחות היא משבצת ניהול בלוק אשר מאפשרת לנו תצוגה של יחידות ההוראה המצויות בקורס. מבוא, מבוא, שאלונים, שאלונים. קליק על מבוא, יציג רק את יחידת המבוא. קליק על שאלונים, יחידת השאלונים. יחידה 5,
טרם נתנו לה כותרת או נושא, יחידה 4, וחזרה ליחידת המבוא. כאשר מקליקים על שם היחידה, מוצגים בתתי תפריט הפעילויות והמשאבים. אם אני מקליק על משאב שהוא למעשה דף מידע, דף תוכן מעוצב, הדף מופיע. כך ניתן לעבור לדף מידע נוסף, שאלונים, משימה, משימה פעילות וויקי. קליק על התפריט עצמו, יציג לנו שוב את כל היחידות עם כל הפעילויות והמשאבים. זוהי אפשרות מעניינת נוספת. למעשה הצגנו ערכות עיצוב הכוללות תפריט ויחידות הוראה הכוללות תפריט. דבר נוסף מעניין שכדאי לציין בערכת עיצוב המסוימת הזו, הסמל המופיע בצד ימין הוא סמל אשר כל מרחב לימוד יכול ליצור לעצמו סמל חלופי במקומו. שימו לב, כניסה לקבצים ועדכון הקובץ logo.png יעדכן את הקובץ שמוצג כאן, את הסמל שמוצג כאן, ולמעשה ניתן יהיה לייצר איזושהי תמונה ייחודית לכל מרחב לימוד אשר משתמש בערכת עיצוב זו. בברכה ובהצלחה לכולם.